היי, הסרטון הבא הוא הנגזרת, בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא גזור את הפונקציה fx ששווה ל-6 חלקי 5 מינוס 2x. טוב, אני צריך לגזור משהו שהוא מנה. איך גוזרים נגזרת של מנה? אז בואו נזכיר. u חלקי v תג זה u תג v מינוס v תג u חלקי v בריבוע. שאנחנו מעבירים את זה ככה לקטע מילולי, u תג זה בעצם לגזור את המונה, להכפיל במחנה. ואז להחסיר מזה את הנגזרת של המחנה, שזה V-Tag, כפול המונה, שזה U. ואת כל זה לחלק במחנה בריבוע. טוב, אז בואו נגזור את המונה ואת המחנה, אז נכניס את הדברים בהתאמה. מה הנגזרת של 6? הנגזרת של קבוע זה 0. מה הנגזרת של 5 מינוס 2X? אז הנגזרת של 5, שוב, זה קבוע זה 0. של מינוס 2X, טוב, זה כבר למדנו, המינוס 2 ממשיך איתנו, הנגזרת של X זה 1, אז זה מינוס 2. הנגזרת של 5 מינוס 2x, שוב, הנגזרת של קבוע זה 0, של 5 זה 0, של מינוס 2x זה מינוס 2, כי המספר ממשיך איתנו בכפל, ואני צריך להכפיל אותו בנגזרת של הפונקציה של x, שזה הנגזרת של x זה 1, אז זה מינוס 2 פה. אז עכשיו מה נכניס? אז יש לי את הנגזרת של המונה, שהיא 0, צריך להכפיל אותה במחנה ב-5 מינוס 2x, זה נשאר 0, אז זה 0 החלק הראשון, זה היו תג V, ואז מינוס, הנגזרת של המחנה שזה מינוס 2, טוב, מינוס מינוס 2 זה 2, ואני צריך להכפיל את זה ב-U, במונה, שזה 6, אז זה 2 כפול 6, ועוד 2 כפול 6, ואת זה אני צריך לחלק במחנה שזה 5 מינוס 2x בריבוע. כל הדברים שאמרתי, הנה פה. 2 כפול 6, אם אתם רוצים, תכנסו, זה 12, וזה מסיים לי את התרגיל. הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.